شالوم، أني أمورا لينا خديجة من بيت سافر السلام بعير كالنسوا. أني مورا لسفاها عبريت. هيوم نلمد بياحد شعور بهفنات هنكرا. نوسي هالشعور هو سبورت. تتصرفوا إلي ويا لخم كيف. قادم كل وأخي خشوب، إيخ أتم مرجشيم؟ هأم أتم سمحيم؟ يشبين ببيت؟ משחקים במשחקים האהובים עליכם, או אולי משעמם לכם, כי אתם לא הולכים לבית הספר, לא פוגשים את החברים שלכם, ולא הולכים לחוגים. האם אתם נהנים מלמידה מרחוק, ומיישמים את כל המטלות? חשוב שתעשו. עכשיו תלמידים, אני רוצה להגיד לכם מה נלמד היום. נכיר פעליות ספורט שונות. נקרא קטע שמתאר את יום הספורט בבית הספר. נתרגל משימות שונות ונקנח בסוף בפעילות ספורט שתעשו בעצמכם. מה צריך להכין לשיעור? אתם צריכים מחברת וכלי כתיבה. תלכו להביא ואני מחכה לכם כאן. חזרתם? יופי. אני רואה שאתם מוכנים, אז בואו נצא לדרך. האם אתם אוהבים לעשות ספורט? איזה סוג של ספורט אתם עושים? תסתכלו על התמונות ותגידו לי, איזה סוג של ספורט הילדים עושים? האם אתם יכולים לזהות חלק מהתמונות, מסוגי הספורט שיש בתמונות? אולי חלק הוא תחביב שלכם. תנסו לזהות. זיהיתם? יופי. אז בואו נעבור עכשיו להכיר סוגי ספורט שונים. שחייה, נכון. האם אתם שוחים? האם אתם יודעים לשחות? ריצה, כדורגל. יש הרבה בנים שאוהבים לשחק כדורגל, וגם כן יש בנות. כדורסל, רכיבה על אופניים. האם אתם יש לכם אופניים? האם אוהבים לטייל באופניים שלכם? קראטה, טניס, רכיבה על סוסים. עכשיו תלמידים, אני רוצה לעשות שיחה איתכם. אני שואלת שאלות ואתם עונים לי בקול. האם יש יום ספורט בבית הספר שלכם? כן או לא? אין כן. אילו משחקים עושים ביום הספורט? תחשבו. האם עושים תחרויות ריצה? כדורגל? כדורסל, התעמלות. אז מה עושים בבית הספר שלכם? אילו פרסים העניקו לתלמידים הזוכים בתחרויות? מה אפשר להעניק לתלמידים ביום ספורט? תחשבו קצת. האם העניקו מדליות? או גביע? או תעודה? מה מעניקים בבית הספר שלכם? לבסוף, אני רוצה לשאול, למה חשוב לפי דעתכם לעשות ספורט? מה זה מועיל לגוף שלנו? יפה, ספורט זה דבר חיוני לגוף שלנו. זה עושה אותנו יותר חזקים, בריאים ואפילו שמחים. עכשיו תלמידים, אנחנו עוברים לקריאת הטקסט. יום הספורט בבית הספר. יום הספורט הוא אחד הימים האהובים
على התלמידים בבית הספר. ביום זה התלמידים מקיימים פעילויות שונות ותחרויות שונות, כמו מירות סכים, קליעת כדורים לסל, קפיצה לגובה, קפיצה לרוחב, משחקי איזון ועוד. ריאד ועביר, מורי הספורט בבית הספר, ביקשו מהתלמידים להכין דברים יפים כדי לקשט בהם את קירות בית הספר. המורה עלי, מחנך כיתה ה', התייעץ עם התלמידים שלו והחליטו להכין פתגמים וברכות בעברית ובערבית. התלמידים הביאו בריסטולים, טושים וכלי כתיבה, התחלקו לקבוצות וכתבו: ברוכים הבאים ליום הספורט בבית הספר. נפש בריאה בגוף בריא. בעל הרצון הוא בעל הכישרון. אין דבר העומד בפני הרצון. בתנועה יש ברכה. התלמידים קישטו את הבריסטולים בסרטים צבעוניים יפים ותלו אותם על קירות בית הספר. עכשיו תלמידים, בואו נתייחס לתוכן של הטקסט. הכותרת בדרך כלל משקפת את התוכן. בטקסט יש דמויות שונות, למשל ריאד ועביר. מה התפקיד שלהם? נכון, ריאד ועביר הם מורי הספורט בבית הספר. ויש דמות נוספת, עלי. עלי הוא מחנך כיתה ה'. וכמובן, יש לנו את התלמידים. התלמידים היו שותפים בהכנות ליום הספורט. בטקסט הוזכרו פתגמים שקשורים לנושא הספורט, כמו נפש בריאה בגוף בריא. אני מקווה שהטקסט מצא חן בעיניכם. בוא עכשיו נעבור למילים החדשות שלמדנו מהטקסט. תחרויות, מרוץ, קפיצה, קישוטים, פתגמים, החליטו, מחנך, התייעץ, קירות, סרטים. האם אתם יכולים לקשר את המילים האלה לטקסט? למשל, בואו ניקח את המילה תחרויות. בטקסט הוזכר שהתלמידים עשו תחרויות שונות. בואו ניקח עוד מילה. למשל, התייעץ. בטקסט כתוב שמחנך הכיתה התייעץ עם התלמידים. ועכשיו תורכם. תבחרו מילה ותקשרו אותה לטקסט. יופי, עשיתם עבודה יפה. לאחר שקראנו את הטקסט ולמדנו מילים חדשות, בואו נעשה קצת תרגילים. בתרגיל הראשון, תלמידים, אתם צריכים לענות על השאלות. קודם כל, אני רוצה להבהיר משהו. לא צריך שתעתיקו את כל השאלות וכל התרגילים. מספיק שתכתבו את מספר השאלה ולידה את התשובה. השאלה הראשונה, מהו היום האהוב על התלמידים בבית הספר? בדרך כלל, השאלות מסודרות לפי סדר האירועים בטקסט. אז סביר להניח שתמצאו את התשובה בפסקה הראשונה. קדימה, אתם מוזמנים להתחיל. יש לכם דקה. Thank you.
בואו נבדוק את הפתרון. נכון, עניתם נכון. יום הספורט הוא היום האהוב על התלמידים בבית הספר. בואו נעבור לשאלה נוספת. אילו פעולויות עושים התלמידים ביום הספורט? תנסו שהתשובות שלכם יהיו כתובות בצורה של נקודות. אתם מוזמנים להתחיל בפתרון התרגיל. קדימה תלמידים. בואו נבדוק את הפתרון שלכם. הפתרון: מרוץ שקים, קליעת כדורים לסל, קפיצה לגובה או לרוחב, משחקי איזון. אני מניחה שלתלמידים היה מאוד כיף ביום הספורט הזה, כי יש הרבה הפעלות יפות ומהנות. ועכשיו תלמידים, בואו נעבור לשאלה נוספת. אילו בדגמים כתבו התלמידים כדי לקשט את קירות בית הספר? אתם יכולים להסתכל למטה. הבדגמים כתובים בצבעים שונים. תתחילו לענות על השאלה, ועוד פעם, לא צריך להעתיק את השאלה, מספיק שתכתבו רק את הבדגמים. יש לכם 2 דקות.
שלום. פתרתם את התרגילים? בואו נבדוק את הפתרון שלכם. הפתגמים שהיו בטקסט הם נפש בריאה וגוף בריא. זה נכון, כי הגוף שלנו, אם הגוף שלנו בריאים, בריא, אז אנחנו מרגישים טוב. והפתגם השני היה בעל הרצון הוא בעל הכישרון. אין העומד בפני הרצון. כאשר אנחנו רוצים משהו, אנחנו משיגים אותו בסוף. בתנועה יש ברכה. עכשיו תלמידים, האם אתם מכירים עוד פתגמים? האם אתם יכולים לתת לי דוגמה של פתגם שאתם מכירים? תנסו. יופי, למשל יש לנו את הפתגם חבר טוב בעת צרה תכיר. אני אוהבת פתגמים, האם אתם גם כן אוהבים? עשיתם עד עכשיו עבודה יפה, פתרתם תרגילים, ועכשיו נעבור לסוג אחר של תרגילים. בתרגיל הזה יש לכם משפטים. חלק מהמשפטים נכונים וחלק לא נכון. תקראו את המשפטים וציינו ליד כל משפט אם הוא נכון או לא נכון. קדימה תלמידים, תצאו לדרך, אתם יכולים. תודה שחזרתם. בואו נבדוק את התשובות שלכם. המשפט הראשון. יום השפה העברית הוא היום האהוב על התלמידים. מה דעתכם? האם זה נכון? לא. בטקסט הוזכר שיום הספורט הוא היום האהוב על התלמידים. בואו נעבור למשפט הבא. המורה עלי הוא מחנך כיתה ד'. האם הוזכר שהוא מחנך כיתה ד'? אז הוא מחנך איזה כיתה? יפה, עניתם נכון. הוא מחנך כיתה ה'. התלמידים כתבו פתגמים וברכות. נכון, זה מוזכר בטקסט. התלמידים קישטו את הבריסטולים בסרטים בצבע כחול. האם הוזכר בטקסט את הצבע הכחול? אז מה אמרו? יפה מאוד. בטקסט כתוב שהסרטים היו צבעוניים, הרבה צבעים. אולי היו בצבע אדום, כחול, צהוב. האם אתם מכירים את הצבעים?
האם אתם יכולים להגיד לי כמה צבעים שאתם מכירים אותם? תודה לכם, נכון מאוד. נעבור למשפט הבא. התלמידים תלו את הבריסטולים על קירות בית הספר. וזה משפט נכון. אמרנו שהתלמידים היו שותפים. מחנך הכיתה נכנס לכיתה וביקש מהם שיביאו בריסטולים, קישטו אותם ותלו אותם על קירות בית הספר. עכשיו תלמידים, אנחנו עוברים לשאלה נוספת. בשאלה הזאת יש לכם תמונות. שלוש תמונות. אתם צריכים לכתוב את השם המתאים לכל פעילות. תשתמשו במחסן המשפטים למטה. במחסן כתוב משיכה בחבל, קפיצה בחבל, קליעת כדורים לסל. תתאימו לכל תמונה את הפעילות הספורטיבית המתאימה. יש לכם זמן דקה אחת. אתם מוזמנים להתחיל בפתרון התרגיל. פתרתם את התרגיל? בואו נבדוק את התשובות שלכם. התמונה הראשונה, קליעת כדור לסל. נכון, באיזה משחק אנחנו קולעים לסל? נכון, במשחק כדור סל. האם יש כאן תלמידים שאוהבים לשחק כדור סל? התמונה השנייה הייתה קפיצה בחבל. ונעבור לתמונה האחרונה. הפעילות הספורטיבית הייתה משיכה בחבל. תודה לכם תלמידים, עשיתם עבודה יפה. עכשיו נעשה תרגיל בהבעה בכתב. לאחר שלמדנו מילים חדשות על נושא ספורט, קראנו טקסט וראינו תמונות שונות על פעילויות ספורט. הגיע הזמן ויש לכם היכולת עכשיו לחבר משפטים על הנושא. תסתכלו על התמונה שלפניכם. איפה היא מתרחשת? באיזה מקום? נכון, היא מתרחשת בבית הספר, בחצר בית הספר. מה יש בתמונה הזאת? יש ילדים שמשחקים כדורגל? או אולי יש שני ילדים שרצים, אולי הם עושים תחרות ביניהם, תחרות ריצה. ויש שני ילדים ככה שמשחקים על הדשא, אחד תופס את הרגליים של השני והשני הולך בידיים ככה. ויש ילדה שעושה מירות סכים. ויש עוד ילד שבעט כדור כזה, כנראה שהוא משחק כדור רגל. עכשיו תלמידים, אני רוצה שתסתכלו על התמונה ותכתבו משפטים בעצמכם. אתם יכולים להיעזר במילים השונות שלמדנו. קדימה תלמידים, תתחילו לעבוד. אתם יכולים לעשות את התרגיל הזה. יש לכם 3 דקות.
תודה שחזרתם. האם המשימה הייתה קלה? אני מניחה שכן, כי למדנו מילים חדשות על הנושא. קראנו טקסט על הנושא, אז יש לכם רקע שאתם יכולים להשתמש בו בחיבור משפטים. אני בטוחה שכתבתם משפטים יפים, אז בואו נקרא חלק מהם. התלמידים משחקים כדור רגל בחצר בית הספר. התלמידים עושים תחרות ריצה. ביום הספורט התלמידים עשו פעילויות שונות. כל הכבוד לכם. המשפטים יפים מאוד. עכשיו אני רוצה שתקראו משפט שאתם כתבתם. כל הכבוד. משפט מעניין ויפה. ועכשיו תלמידים, בואו נעבור לסיכום. נראה מה למדנו היום. היום הכרנו סוגים שונים של ענפי ספורט, כמו למשל ריצה, כדורגל, שחייה, רכיבה על אופניים, רכיבה על סוסים. וכל הפעילויות האלה הם חיוניים לגוף שלנו. כי ספורט, אמרנו, הוא דבר חשוב לגוף שלנו. הוא מחזק את השרירים, וגם כן עושה אותנו יותר שמחים. כי אנחנו מטיילים ויוצאים כאשר אנחנו עושים ספורט, כמו למשל רכיבה על אופניים. וגם כן למדנו מילים חדשות על הנושא. ופתרנו תרגילים שונים. עכשיו תלמידים, הגיע הכינוח. אתם תצטרכו עכשיו לעשות התעמלות. לשם כך, אתם צריכים להיכנס ליוטיוב. רשמו בחיפוש התעמלות עם מיקי מאוס. מיקי אומר. שם, בסרטון, תראו שמיקי עושה התעמלות, משלב אותו עם משחק. תלכו לחפש את הסרטון ותתחילו להתאמן. אני מקווה לכם צפייה מהנה. להתראות.
שלום, האם הצלחתם למצוא את הסרטון? אם לא הצלחתם, אתם יכולים לבקש מההורים שלכם. או אתם יכולים לרשום ביוטיוב התעמלות ספורט. ותעשו ספורט והתעמלות ותיהנו. אנחנו מתראים עוד מעט. האם נהניתם בפעילות הספורט? איך היה לכם? אני מקווה שנהניתם. אני ממליצה לכם תמיד בכל בוקר לחפש סרטון ספורט, התעמלות, ולעשות עם הסרטון, לעשות התעמלות. תודה לכם תלמידים, עכשיו הגענו לסוף. נהניתי מאוד ללמד אתכם. מקווה שגם אתם נהניתם. ומקווה שנתראה בשיעורים אחרים. להתראות.